אני רוצה לשתף אתכם במעשה, וזה מה שהיה. אצל בת הזוג שלי היה פיצוץ בצינור בדירת הגן שלה. פנתה לחברת הביטוח ואושר לה לשלם לאינסטלטור 10,000 שקל. ולאחר מכן התבקשה להעביר את הקבלות אל סוכן הביטוח שהעביר את זה לשמי שאישר. אבל השמי לאחר שאישר הגיע סכום כסף שהוא פחות 1,600 שקל ממה שהיה צריך להיות. ואז מזה כבר כחודש רודפים, הסוכן רודף אחרי השמי, והשמי מתעלם, מסנן ולא עושה כלום. סוף סוף היום הוא תפס את השמי, והשמי שוב ביקש לקבל את הקבלות על 10,000 שקל שהוא הרי קיבל כבר אותם ואישר. שוב הוא מושך זמן. מה שנותר זה שני דברים: אם לא יצא כלום, לבקש מחברת הביטוח שתעביר את הטיפול לשמי אחר, ולבסוף, אם שוב זה לא יעזור, להתלונן אצל האחראי על הפיקוח של חברות הביטוח ולשטוח בפניו את כל המעשה. אז זהו הטיפ של היום, לא לוותר ולפנות לכל הגורמים הסטטוטוריים שמטפלים בביטוח.